זה אבא שלי. זאת סבתא שלך. עכשיו הם לבד, והגיע הרגע שאנחנו צריכים לעזור להם. לנו זה לא קל, להם זה קשה. קשה מאוד. ניקח את הנייד, נתקשר, נעזר בשכן, נבקש שיניח להם מצרכים ליד הדלת. נדאג שכל אחת ואחד מהנכדים ידבר איתם יום-יום. נחבק דרך המסך. ובעיקר נראה להם שאנחנו איתם. אנחנו נשארים קרובים. אבל אחרת.